אתם התחרפנתם סופית, שרה ובנימין נתניהו, הלכתם לנחם אבלי, משפחת דנינו, שהבן הבכור של ההורי נרצח בעזה אחרי 11 חודש בשבי חמאס, וזה מה שהיה לכם להגיד שם? אותו דף מסרים פוליטי עלוב, באתם לחזק ויצאתם חרות? אתם הקשבתם להקלטה, אתם שמעתם מה עלה עכשיו. בחלק מהשיחה משתתפת גם רעיית ראש הממשלה שרה נתניהו שמנסה לגונן על בעלה, ומאשימה את ראשי הצבא. אני לא אספר לכם מה קרה בחדר חדר. זה גם לא כך מעניין. היית די לבד. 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 מול כל העולם. בדיוק. מול כל העולם. מול נשיא ארצות הברית. ומכאן אנשים. ומול גורמי הצבא. לבד. בחדרי חדרים. מוקף באויבים. הבן החטוף שלכם יכול היה לדמיין בכלל איך זה מרגיש? זה דיבורים של אנשים מטורפים. אגב, חדרי חדרים זה לא ביטוי. לנתניהו יש בתים כל כך גדולים שלחדרים שלו יש חדרים. אתה הבאת אותנו לשבעה באוקטובר, אתה מנהל את המלחמה, אתה מטרפד עסקה לשחרור חטופים, ולך יש חוצפה להתבחין לאב שקול שהבן שלו נרצח בידי חמאס? כמה קשה לך? וזאת הייתה רק ההתחלה. זה לא רק חמאס, זה לא רק חיזבאללה, זה נשק אטומי שהם יטילו פה על כולנו. אל תדאגו, נתניהו אולי רואה שחורות, אבל זה רק עניין של זמן עד ששרה תפטר אותה. מה קשור עכשיו האיום האיראני למשפחת דנינו שבאתם לנחם? אתה בכלל מבין איפה אתה נמצא? אני נכנס יום-יום לתוך החדר ושואל את עצמי, למה אתה כאן? בשביל מה אני כאן? למה? בשביל מה? ליהנות מנעמי השלטון? איזה מנעמי? איזה מנעמי? אוקיי, את רושמת? הסיגרים, השמפניות, התכשיטים ממילצ'ן, החליפות מפרטריג', המימון של שלושה בתים שונים, שיפוץ הבריכה בווילה בקיסריה, תקציב השפי, הביגוד, עיצוב השיער, האיפור, גלידת הפיסטוק, חוליית הבטחה לבן שלכם במיאמי שעולה מיליונים, מטוס כנף ציון עם שולחן ישיבות שהופך לשולחן ניתוחים כמו באחוזת פלייבוי, הבית הלבן בתור המכבסה הפרטית שלכם, עיתון פרטי, ערוץ טלוויזיה פרטי, אתר אינטרנט פרטי, מירי רגב פרטית משלכם. ואלה רק הדברים שתפסנו אצלכם. אני די בטוח שאם ננער אתכם, יפלו מכם עוד כמה ביצי פברג'ה מאיזה ג'יימס פאקר. איזה מנעמים. וזה לא נגמר שעה. ראש הממשלה ממשיך, אני בגיל 22 פרצתי לתוך מטוס עם חטופים כדי לשחרר אותם. נפצעתי בזה, כעבור 4 שנים אחי הבכור. אני מבין מה זה לאבד אח, כן? ואז יש את ראש הממשלה מתערבת ואומרת, לצערי אני יודעת שאתם בכאב גדול, ואני לא רציתי לדבר, אבל אתה, הרב אלחנן, אומר דברים שאומרים לך. מה? מה את אמרת עכשיו? את יודעת שלא לכולם יש קולות בראש שאומרים להם דברים, נכון? תגידי, שרה נתניהו, להגיד לאב שקול, הבן שלו נרצח כמה ימים קודם בידי חמאס, להגיד לו שהכאב שלו, שהביקורת שלו לא אותנטית, היא רק דברים ששמאלנים נוראים אומרים לו להגיד, באיזה שלב לומדים את זה בלימודי פסיכולוגיה? ב-BA? ב-MA? את נורמלי? את ובעלך, רק היה חסר שתגידו בשבעה, גם אנחנו יודעים מה זה לאבד בן. פעם חיפשנו את יאיר חצי שעה עד שמצאנו אותו בחדר VIP של הפוסיקט. מה יש לכם? גורמי הצבא אשמים, נתניהו מגן עלינו מפני כל העולם, מפצצת אטום איראנית, הוא מקריב, הוא קורבן, הוא אח שקול. מה באתם לשבעה של משפחת דנינו? להופיע שם עם מיטב הלהיטי? סיטואציה הכי אנושית, הכי כואבת, הכי רגישה, אתם מדקלמים את דף המסרים העלוב שלכם? איזה מין איש זה נתניהו? איך הוא עדיין המנהיג שלנו? יש רק דבר אחד שמשותף לו ולנו, גם אנחנו שואלים את עצמנו, למה אתה כאן? בשביל מה אני כאן? למה? בשביל מה? תראה, אם זה מנחם אותך, גם לי אין מושג. ואם זה לא מנחם אותך, בוא, זה לא שאתה ניחמת יותר טוב.